שלום כולם, בסרטון הנוכחי אנחנו נלמד על הרשאות. זהו מנגנון שיאפשר לנו לתקשר עם מערכת ההפעלה ולומר לה לאילו משתמשים אנחנו מרשים לקרוא, לערוך ולהריץ קבצים ותיקיות שבבעלותנו. בואו נתחיל מלפתוח את השל, והכנתי לנו פה תיקייה שמכילה כל טוב, למשל תיקייה נוספת, קובץ, לינק ותוכנית. מגניב. עכשיו בואו נשאל את עצמנו מה זה אומר לקרוא, לערוך ולהריץ קבצים ותיקיות, ונתחיל מקבצים. אז ביצוע של גישת קריאה לקובץ היא פשוט קריאה של התוכן של הקובץ, כמו למשל מה שפקודות מהסגנון של קט, וים ודיף עושות. אז בואו נקרא קובץ כלשהו באמצעות קט, וקראנו את הקובץ פייל. מגניב. מה זה אומר לערוך קובץ? אז עריכה של קובץ היא פשוט שינוי בתוכן שלו, כמו למשל באמצעות פקודות מהסגנון של וים. ומה זה אומר להריץ קובץ? אז אם קובץ מסוים הוא תוכנית, ברגע שאנחנו כותבים את השם שלו ולוחצים על Enter, הרצנו את הקובץ. מגניב. בואו נשאל עכשיו את אותה השאלה בנוגע לתיקיות. מה זה אומר לקרוא תיקייה? אז ברגע שאנחנו מנסים לראות מה התוכן של התיקייה, אנחנו קוראים אותה. כלומר, אלו קבצים ותיקיות עם אכילה, אז בואו נבצע גישת קריאה לתיקייה דירקטורי באמצעות הפקודה LS. וקראנו את התיקייה. עריכה של תיקייה היא פשוט או שינוי שם או מחיקה של התיקייה הגדולה, או של כל אחד מהקבצים והתיקיות שבתוכה, למשל באמצעות הפקודה move או באמצעות הפקודה rm או rmdir. מגניב. והרצה של תיקייה היא פשוט כניסה לתיקייה והתעסקות עם הקבצים שבתוכה, למשל באמצעות הפקודה cd. אחלה. אז מסתבר שאפשר לשלוט בכל אחת מצורות הגישה הללו באמצעות מנגנון שנקרא הרשאות. עכשיו, ברגע שמערכת הפעלה מסתכלת על קובץ או תיקייה, היא מחלקת את כל המשתמשים במחשב לשלוש קטגוריות. הקטגוריה הראשונה היא הבעלים של הקובץ, ואפשר לראות את הבעלים באמצעות הפקודה ls-l בעמודה השלישית משמאל. הקטגוריה השנייה היא קבוצת הבעלים של הקובץ, ואת זה אפשר לראות בעמודה הרביעית משמאל. והקטגוריה השלישית היא כל שאר המשתמשים, כלומר כל מי שהם לא הבעלים של הקובץ ולא בקבוצת הבעלים של הקובץ. מגניב. אז בואו נבין איך אנחנו יכולים לראות מה הן ההרשאות שניתנו לכל אחת מהקטגוריות הללו. אז ההרשאות כתובות בצד שמאל של הפקודה ls-l, והן מוצגות בתור סדרה של 10 תווים, ועכשיו נבין מה אומר כל תו. התו השמאלי ביותר מציין את הטיפוס של הנתיב. אם הנתיב מייצג קובץ אנחנו נראה מינוס, אם הנתיב מייצג תיקייה אנחנו נראה D, ויש עוד מיליון אפשרויות אחרות. אחר כך יש שלושה תווים שמייצגים את ההרשאות שניתנו לבעלים של הקובץ, והתווים יכולים להיות או R, שזה קיצור של read, כלומר הרשאת קריאה, הבעלים מסוגלים לקרוא את התוכן, או W, קיצור של write, כלומר הרשאת כתיבה, עריכה, או X, קיצור של execute, כלומר הרשאת הרצה. אז אם לקטגוריה מסוימת יש את ההרשאות, יופיעו התווים שמייצגים אותן, ואם אין, יופיע פשוט מינוס. אז פה למשל, במקום X יש מינוס, כלומר אין הרשאת הרצה לקטגוריה שמיוצגת על ידי שלושת התווים הראשונים, שהיא הבעלים של הקובץ. אחרי שלושת התווים הללו יש עוד שלושה תווים שמייצגים את קבוצת הבעלים של הקובץ, ואחר כך יש עוד שלושה תווים שמייצגים את כל השאר. מגניב. אז בואו נעבור על זה שוב. בהתחלה יש לנו תו שמייצג טיפוס, אחר כך יש שלושה תווים שמייצגים את ההרשאות שיש לבעלים, כשהופעה של תו מסוים מייצגת הימצאות של ההרשאה, והופעה של מינוס מייצגת היעדר של ההרשאה. אחר כך יש שלושה תווים שמייצגים את קבוצת הבעלים, ואחר כך יש עוד שלושה תווים שמייצגים את כל השאר. אז למשל, עבור דירקטורי, לבעלים יש את כל ההרשאות, לקבוצת הבעלים יש רק הרשאת קריאה, ולכל השאר יש גם רק הרשאת קריאה, ועבור הלינק הזה פה, לכולם יש את כל ההרשאות. מגניב. אז חוץ מההצגה הזאת של ההרשאות, יש עוד הצגה באמצעות מספרים, אז ההרשאות מיוצגות בתור שלשה של מספרים, המספר השמאלי ביותר מייצג את ההרשאות עבור הבעלים, המספר השני מייצג את ההרשאות עבור קבוצת הבעלים, והמספר האחרון מייצג את ההרשאות עבור כל השאר, כשכל מספר מייצג קבוצה אחרת של הרשאות, כמו שאתם יכולים לראות בטבלה הזאת פה. מגניב מאוד.
בסרטון הבא אנחנו נראה איך אפשר ממש לשנות את ההרשאות עבור קבצים שבבעלותנו. אז נתראה שם.